שלום וברכה לכולם. שיהיה לכולנו שבוע טוב ונפלא, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אנחנו קוראים עכשיו, לומדים פרשת שמיני. באי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. את השבוע אנחנו מתחילים פרשת שמיני, בהמשך פסח, אחר כך חוזרים לפרשת שמיני. בכל אופן, מחר יום שני, קוראים בתורה פרשת שמיני. אומר רבנו חיים רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו בכל ישראל, אמן. צריך לדעת למה כתוב כאן ויהי. הגמרא במסכת מגילה מביא רבנו האור החיים הקדוש אומרת שויהי זה לשון של צער. שואלת שם הגמרא, איך אתה אומר שזה לשון של צער? כתוב פה ויהי ביום השמיני, וכתוב שאותו היום הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום בריאת שמיים וארץ, כמו שכתוב שמה ויהי רביעי בוקר. אז הגמרא שם אומרת שמתו נדב ואביהו ולכן היה צער. ועוד שואלת שם הגמרא, כתוב ויהי ב-80 שנה, מתי ששלמה המלך בנה מזבח להשם, זה היה שמחה גדולה, גם כתוב ויהי, וגם אצל יעקב אבינו כתוב ויהי כאשר ראה יעקב, וגם כתוב ויהי רביעי בוקר, אז אני רואה שויהי זה שמחה. מתרצת הגמרא, מביא רבנו האור החיים הקדוש, שיש הבדל אם כתוב ויהי לבין אם כתוב ויהי בימי. שכתוב ויהי בימי, כמו שלמדנו במגילת אסתר, זה לשון של צער. אבל כשכתוב רק ויהי, לפעמים זה לשון של צער, לפעמים זה לשון של שמחה. אומר רבנו האור החיים הקדוש כאן, בפרשה שלנו, ויהי זה לשון של צער, למה? בגלל שאנחנו זוכרים בתחילת ספר שמות, כשמשה רבנו הקדוש ברוך הוא אומר לו ללכת לגאול את עם ישראל, ללכת לפרעה ולמצרים, לעם ישראל, אז משה רבנו לא רצה ללכת, ויש שם את כל הדיון, מה שמשה רבנו אמר, מה הקדוש ברוך הוא ענה לו. ומה קרה אחר כך? הקדוש ברוך הוא לקח את הכהונה שהייתה אמורה להיות למשה רבנו והעביר אותה לאהרון, כי עד אז משה רבנו היה כהן ואהרון הלוי, כתוב בתורה, והלא אהרון אחיך הלוי. אומר רבנו האור החיים הקדוש, הדבר הזה להיות כהן, משה רבנו וזרוע אחריו, זה דבר רוחני גדול, זה לעשות מצוות, זה לזכות בכהונה, זה לא דבר פשוט. אומר, אז הצער הזה, לכן מרומס פה במילה ויהי, הצער הזה שעכשיו הכהונה עוברת ממשה רבנו לאהרון הכהן, על זה כתוב פה ויהי. שם וזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך, שבוע טוב ומבורך ובשורות טובות.